والله لن خلى النار تاكل نص إسرائيل. العدوان فإننا نفترض أن إسرائيل وقد اشتركت فيه، ولذلك ومن غير أن نسأل سوف نضرب إسرائيل. الضربة الأولى اللي تقع على بغداد أو على الجبهة، الضربة الثانية في تل أبيب. שיט במספר על ישראל. 7 טילי סקאד נורו ממערב עיראק לעבר ישראל. כל הטילים היו בעלי ראש חץ קונבנציונלי. אלו שברים שאתם רואים מחומר שהגיע למערכת ממש בדקות אלה. שברים של טיל הסקאד. מכוניות שנדלקו ונשרפו כתוצאה מנפילת השברים. בסך הכל מספר הנפגעים הפעם קטן יותר ממספר הנפגעים שהיה ברמת גן השבוע בפגיעה הקשה. שריפות, נפגעי הלם, מרבית הפצועים הועברו לבית החולים תל השומר. צוותי ההצלה גם הפעם הגיעו במהירות למקום. צוותי חילוץ, הצלה, מכבי אש, אמבולנסים כפי שאתם רואים. חלק מהפגיעות היו בכלל פגיעות הדף, לא משברים ולא מעצם נפילת טיל הסקאד. פגיעות הדף. התקפת טילים חמישית ב8 ימים על ישראל. יכולת השיגור של סדאם חוסיין ממערב עיראק כנראה לא נפגעה. יש מאמץ אמריקני בשמיים רב לפגוע במטרות. שליש עד הכוח האמריקני במפרץ עוסק במרדף אחרי המשגרים הניידים. אבל התוצאות... לקרוא הרוח את הנחישות וחוסר הבעלה במקומות שבהם נפלו השברים העתידים. אכלנו כזה חול. מה קרה פה? באיזה חדר היה פה? פה זה חדר סלון. זה חדר סלון, היינו בחדר שינה באמצע. איזה, אבל אני עוד לא הספקתי, אני במקרה הנחתי את המשקפיים שלי למיטה ובאתי לשים את המסכה, לא הספקתי, עפתי. כמו, יאללה, זה נורא. יו, איזה, כמה אבק ברק, כמה חול. הילדים אצל חברה, אבל אני לא יודעת, אני מקווה שהם לא חטפו אלה מכל הכלל. לא, שום דבר, הכל בסדר. כלום. לחש צפה, לחש צפה.
עקב התקפת טילים על ישראל הופעלה אזעקת אמת. על כל תושבי ישראל לחבוש מיד את המסכות ולהסתגר בחדר אטום, לאטום מסביב לדלת בסרט הדבקה ולהדק סמרטוט רטוב בתחתית הדלת. Patriote, bordel de merde. C'est parti, ça tombe là-bas, putain de merde. Oh là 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 là. Tu peux pas leur en demander une à eux? Comment pas? כתבנו דן רביב והוא מדווח. אנחנו נמצאים בערך 100 מטר מהמקום בו היה פיגוע ישיר של טיל סקאד בבית מגורים באזור גוש דן כדי לא לאתר את המיקום המדויק. אני הייתי במקום, איננו יכולים להגיע אליו עם מכונית השידור מאחר שמסביבו צוותי חילוץ ואמבולנסים. הפגיעה הייתה ישירה, הבית קרס תחתיו, צוותי חילוץ נכנסים פנימה כדי לנסות ולאתר האם ישנם אנשים שנקברו בין ההריסות. אני מעיף יחד איתכם מבט על הזירה בו קרה הדבר. המקום כאמור מוקף באמבולנסים. הבית בו מדובר, אלה בתים סמוכים שמההדף נפגעו, הפגיעה בהם יחסית קלה, אבל כאן יש גם כן פגיעה קשה ברכוש, אבל הבעיה היא כאן פגיעה בנפש. אני מציע שאולי נלך עם המצלמה לאזור שבו מתרכז הציבור הגדול, חיילים, הרבה אמבולנסים, מנופים גדולים, צוותי חילוץ, מאחר אנשים עשויים היו להיקבר מתחת להריסות. אני עצמי הייתי במקום, הוא מוקף כאמור בצוותי חילוץ, שטוף כולו באור בהיר, אנשים חופרים בין ההריסות, גם בידיים, גם בעזרת מעדרים, גם בעזרת מנופים, וכאמור אי אפשר להגיע למקום עצמו. אם בפעמים קודמות דיברנו לא מעט בכך שהמזל שיחק, נראה שהפעם, אם לנקוט בלשון המעטה, המזל שיחק פחות. פגיעת הטיל היא פגיעה ישירה בבניין בו גרים אנשים. האנשים היו אותו זמן בדירותיהם, ידוע שפונו פצועים, לא ידוע עדיין מה ההיקף המדויק של הנפגעים. פעולות הפינוי ככל הנראה יימשכו עמוק לתוך הלילה התל אביבי הגשום הזה, והמצב, שוב, אם לנקוט בלשון המעטה, איננו נעים. קלות. התמונות כפי שאפשר לראות שהצנזור הישראלי התיר לשידור. דובר צה"ל שהיא גם תהיה, אני מקווה, מדויקת. מה שהוא מספר, הכתב הזה, שוב צריך עדיין עימות לנושא הזה, שטילי פטריוט עלו וירתו את הסקאד. בדיוק מה התוצאות עדיין איננו יודעים. Casualties. Israeli military sensors are clearing every shot, and that is what has taken. Israel can take a few more of these, but there is great damage done physically and again psychologically to the whole city. מדגיש את עניין הנזק הפסיכולוגי שנגרם לצד הנזק לרכוש ולגוף. מבחינת הזמן אני מבין שכל זה מדובר לפני, הצילום נעשה בערך לפני שעה. באזור קצת לפני 9, יותר, הרבה יותר, כן, 9 בערך. We are watching more people being taken out on stretchers. I happen to be talking to you from a very busy audio television location, and I apologize if I'm not able to hear your questions with clarity. הכתב אינו יכול לשמוע את השאלות המופנות אליו. Been at the scene at this event report just seeing damage and seeing and hearing fear, panic. A lot of ambulances, obviously. It's just so scary when that siren sounds. מודיע שהוא עצמו נחרד לשם האזעקה. You don't know if what is incoming will be intercepted or not, and apparently. משלא ידעו אם הטיל שנורה אכן ייורט. Richard, I don't know even if you were able to get this information yet, but are you allowed to tell us how many?
התמונה המתקבלת היא שלמקום הוזעקו צוותים רבים והגיעו מהר מאוד, גם אנשי הג"א וגם אנשי מגן דוד אדום. כאמור, אנחנו עדיין איננו יודעים מספרים מדויקים של נפגעים, את מהות הנפגעים ופירוט אחר, ונחכה. נראה שהפגיעה הפעם היא קשה יותר מהפגיעה הקודמת. אני מקשיב עכשיו, וה-CNN משדר מסיבת עיתונאים הגנרל קלי, ושם שואלים אותו לגבי ההתקפה הערב. דני. ואנחנו נעבור לתל אביב, לנחמן שי, דובר צה"ל. ערב טוב, נחמן. שלום שמעון, ערב טוב. תמונת המצב לרגע זה היא כזאת. פגיעת הטיל הייתה קשה, קשה מאוד אפילו. הוא פגע ישירות בבית מגורים ובסביבתו הקרובה, בסך הכל נפגעו כ-20 בתים. במניין הנפגעים עד כה כ-60, בין 50 ל-60, מאחר שפעולות ההצלה נמשכות, אינני יכול למסור בשלב הזה על מצבם המדויק של כל הנפגעים, ואנחנו נמתין עד אשר תתבהר פה התמונה. בכל אופן, אני אומר, זו הייתה בהחלט פגיעה קשה של הטיל. In Russia, it's also rather dangerous now, and also I think that in such difficult moments, it should be without conflict if we have decided that. שר הביטחון משה ארנס, ערב טוב. ערב טוב. אדוני השר, הערב יש רושם שגם אתה וגם הרמטכ"ל לפני יום או יומיים, וכמובן לאחר מכן לחבר אותו אל המסכה בצורה הבאה, כמו שאני מדגים. על מנת לחבוש את המסכה בצורה הנוחה ביותר, אנחנו צריכים לפתוח את הרצועות שמופיעות פה בצדדים עד הסוף, כל 4 הרצועות, כמו שאני מדגים עכשיו. אנחנו מחזיקים את המסכה בצורה הבאה וחובשים את המסכה. לאחר שאנחנו חובשים את המסכה, אנחנו מהדקים את הרצועות התחתונות בבת אחת, את שתיהן, ואת שתי הרצועות העליונות בבת אחת. את בדיקת ההתאמה אנחנו עושים בצורה הבאה. לאחר מתיחת הרצועות מתבצעת בדיקת עצימות המסכה. מצמידים את כף היד אל פתח המסנן וממשיכים לנשום בצורה רגילה. אם חשים הרגשת מחנק, המסכה אוטמת. סדאם כנראה לא הספיק להכין את הטקסט, יש לו בעיות בקריאה, ומעולם לא היה קריין דגול, לא בזה כוחו. The time is nigh when before the whole nation. כן, אני חושב שאנחנו יכולים להסתפק בזה בשלב הזה, על רגליו בהפגנה שהמכה הראשונה לא הכריעה אותו. זו הייתה שיחתו של סדאם עם מפקדי חיל האוויר שלו היום. לחש צפה, לחש צפה. אחד האזורים המאוכלסים בארץ וגרם להרס רב. לעבר הטיל נורו טילי פטריוט. נכנסתי לחדר הילדים, הכל שם ממותק, בובות על הרצפה, שברי מכוניות, האופניים של הילד. מפאת קדושת השבת אני לא יכול כרגע לפנות את הבית, אני אתייצב כאן, אהיה כאן כל השבת עד צאת השבת.
הדבר היחיד שנשאר שלם, אני חושב, זה הדגל. הדבר הראשון שהלכתי לעשות, לקחת אותו ולעמוד איתו כאן עד צאת השבת. פיגוע הגיע לשטח, כתבנו גדי סוכן. وأنكم انتصرتم أيها العراقيون النشامة وأيتها الماجدات في كل لحظة وكل دقيقة أو ساعة ويوم أو أسبوعا وشهر من بعد أول لحظة في هذه المنازلة. وانتصر معكم كل المؤمنين وكل الناس الخيرين في العالم ضد الظلم والطغيان والتحكم والفساد والإلحاد والكفر. גבירותיי ורבותיי, לצערנו שוב הושמעה ברחבי הארץ האזעקה היא אזעקת אמת. עקב התקפת טילים על ישראל הופעלה האזעקה על כל תושבי ישראל לחבוש מיד את המסכות ולהסתגר בחדר האטום, לאטום מסביב לדלת בסרט הדבקה ולהדק סמרטוט רטוב. Showered down. הזאת של דובר צה"ל לאחר שנשמעה אזעקת אמת בכל רחבי הארץ, ובכן עקב התקפת טילים על ישראל הופעלה אזעקת אמת על כל תושבי ישראל לחבוש מיד את המסכות ולהסתגר. הסיפור של המלחמה הזאת בארץ קרה בחדרים אטומים שבהם לכאורה לא קרה דבר. זה התחיל בהיללה המקפיאה של האזעקה, עבר לתרגולת הקבועה של כניסת המשפחה לחדר, חבישת המסכות והאזנה לרדיו. לא במקרה הפך דובר ושוב לצערנו, אזעקת אמת. Launched a massive bombing raid against up to 30,000 of Iraq's elite Republican Guard with their tanks in southern Iraq. A US commander said more than 40 planes were launched at the start of round-the-clock raids against troops strung along the Kuwaiti border with Iraq. Elsewhere, the focus of attention turned to whether Israel would retaliate for a series of Iraqi missile attacks on its cities. The missiles, which contained only conventional explosives and not poison gas, did comparatively little damage and only injured 12 people. Iraq also fired a Scud missile at Saudi Arabia, but it was shot down by an American Patriot anti-missile missile, used in combat for the first time. Our first report is from ITN's Colin Baker in Israel. For the first time in this crisis, the air raid sirens sound and 1 million people prepare to receive an Iraqi missile strike. It had been expected any time over the last 36 hours. Saddam Hussein had vowed to wipe out the city. Minutes later, from a balcony 14 stories above the city, I watched as one missile plunged from the sky, disappearing among the city lights and then exploding. It seemed a miracle that only a dozen people were injured. Of at least 8 missiles launched, 5 exploded in Haifa and Tel Aviv, Israel's most densely populated areas. In one Tel Aviv street, a missile left a 20-foot crater, demolished 2 houses, and ripped the front out of some apartment building. State radio and television broadcast warnings for everyone to take shelter and to put on their gas masks. There was no indication during this hour-long attack that conventional, chemical, or gas weapons were now being deployed. It's about half an hour since we heard the last explosion, about 20 minutes since we heard the last air raid siren. So we think that perhaps the worst is now over.
that this particular missile strike has now come to an end. Soldiers and police in protective suits and gas masks swamped the streets in readiness for more attacks. Hours before, the government and army leaders had warned that Israel was not yet out of danger. The fear that the Allied airstrike had left untouched some Iraqi missile batteries was now proved true. One family had the narrowest of escapes. Parts of a rocket plummeted through the roof of their house, through a child's bedroom, but no one was seriously hurt. No military targets were hit. It was an indiscriminate attack. But it was an attack the Israeli people had been preparing and training for since last August. It was perfectly possible that he would try to launch more missiles, deadlier missiles, missiles with chemical warheads. So we don't rule anything out when it comes to Saddam Hussein. We always say that Israel will take care of its own citizens. We don't want anyone else to fight for us or to protect us. Israeli citizens were attacked tonight. We don't know if it's all over yet for us, and we have to prepare for further attacks. The man has sent them once, he can send them twice, and this is not... The Israeli cabinet is now holding a council of war, but word on possible retaliation at the end of the Jewish Sabbath. That's in about 4 hours. This was Tel Aviv at dawn. A pall of smoke rose from one location that had obviously been hit by an Iraqi missile. The latest news is that 4 locations have been hit. There are no reports of casualties, but we understand that chemical warheads have not been involved. One missile apparently hit a petrol station. A figure of 8 missiles is being talked about here, and damage is said to be considerable. It is Shabbat, the Jewish holy day today, and although families here are now well prepared for attack, the picture of placing gas masks on children and preparing for possible chemical warfare is instilling a chilling fear amongst everyone here. This was the damage caused yesterday when 8 missiles hit residential property in Tel Aviv and a factory in Haifa. All the indications are that this morning's attacks have been much more extensive. Shortly after today's attack, NBC's Tom Brokaw was on the phone to an Israeli cabinet minister in Tel Aviv, asking him about possible retaliation. I'll tell you, a number of casualties is always a factor, Tom, but I don't think that it's the only factor. And the damage caused is another factor, and I don't know precisely, but it appears that the damage has been Iraqi missile launchers. I think that they know of our determination to safeguard them following this attack or prior to this attack. And we are going to be redoubling our efforts in the darndest search and destroy effort that's ever been undertaken in that out in that area. And I hope that that is very reassuring to the citizens of Israel. But the president admitted he could not yet guarantee total success to Prime Minister Shamir. Ask them, I presume, not to retaliate. If they don't retaliate, who's responsible for preventing further attacks on Israel? It appears to me the United States. Now, מה קרה לך? מה קרה? עפנו מה כל החלונות התפוצצו בבית. מה אתם שמעתם התפוצצות? הדף. ואז מה עשיתם? מה יכולים לעשות? שבים, מתקשרים, שום דבר. הנה, אתה רואה. בוחנים את שרידי הטיל. ההרס, ריח חריף של גז לבישול באוויר, עמודי טלפון נשברו, חוטי חשמל נקרעו, מכוניות מאוחות, בתים שקרסו ובתי קומות שנחתכו. סך הכל 4 פצועים קל. נס, יאמרו התושבים. איפה היית בשעה שהטיל נפל? יפה, בשעה שהטיל נפל אני הייתי בבית, שמענו צפירה. ישר קמנו כזה, לא נלחצנו, לא האמנו שדווקא ייפול פה. קמנו, ואחותי הייתה עוד יושנת בחדר, אבא שלי אמר לכו תעירו אותה. אני אמרתי לאבא שלי, עזוב אותי, אני הולך לישון, אני עייף. איך שאני בא להרים את השמיכה, כל הקיר נפל. הטיל היה אחרי האזעקה, כלומר האזעקה הייתה לפני... מקלט או חדר אטום? מה יעיל יותר? חוזרת ועולה השאלה. ועדיין התשובה, מסכה וחדר אטום. חדר אטום ולא מקלט.
הצו הזה? טוב, זה מפחיד, אבל אני חושב שארצות הברית בסוף תנצח אותו. כמה זמן זה ייקח לה, לדעתך? עוד 4 ימים, לא יותר. כמעט בסדר. רק אזעקת שווא אחת החרידה הלילה את תושבי העיר. וגם מצאנו צעירים שמחזיקים את תל אביב פתוחה בכל מחיר. רק שבירה אי אפשר ללגום כך, וטוב שכעבור כמה דקות נשמעה הרגעה. ויש מי שמלכתחילה נותר אדיש. בבוקר הייתה תל אביב רוויית שינה והביטחון העצמי שב אליה כמעה. הפנים ומההשלמה. תהיה מלחמה, אבל עם ישראל הוא בגאולה, בישועה. המלחמה לא תגיע לפה, הטילים יפלו מעל ישראל.